כי לא יאבד זרעכם בשמכם. זאת אומרת, נתתי לכם תיאור של כל מה שעומד להיות ולמה. היות ואנחנו רחוקים מהשם יתברך ולא עושים את רצונו, והנה למרות כל מה שקורה אנחנו לא רואים את אנשי הצפון כל כך רצים ומתכנסים לעשות תפילות ולעשות תעניות ולקבל קבלות, אז מה יועיל? אתה בורח מפה, הטיל מתקרב הלאה לחדרה, אתה לא עושה, זה יכול להגיע לתל אביב וכן הלאה. אין בעיה שזה יגיע, הטיל יכול לרדוף עליך לכל מקום, אבל אתה צריך להבין למה רודף אחריך. למה רודף אחריך? הרי כשאדם נרדף הוא שואל למה רודפים אחריי. אם הוא יודע את הסיבה והוא לא פותר את הבעיה, אז הוא טיפש, כי לא יפסיקו לרדוף אחריו. אם הוא לא יודע למה רודפים אחריו, מה הבעיה? תעצור, תשאל למה רודפים אחריך. אם תבין, תקן את העניין. אבל בן אדם כל הזמן נרדף והוא בורח בורח ולא מבין למה. כשהתחילה אינתיפאדה בקלטת 35, היום אנחנו בקלטת 490, בשנת 92 נקראת הקלטת השלום עם ערפאת, אמרתי שהשלום עם המחבלים שעשו אז לא יתקיים, רק מכת השונא תלך ותתגבר כמו נחל המתגבר. תשמעו את הקלטת. אני אמרתי מליבי, לא. אני נביא? לא. בן נביא? לא. אז איך ידעתי? כתוב. יש לנו תסריט מראש מה יהיה עד הסוף. השאלה איפה אנחנו רוצים להיות בתסריט. אתם יודעים מה יקרה בגוג ומגוג? שני שליש מהעולם ימותו. אתם יודעים כמה זה? 4 מיליארד בני אדם. אתם יודעים מה זה נחלי דם? 4 מיליארד בני אדם, רק שליש יישארו. וגם השליש, והבאתי את השלישית באש, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כמחון את הזהב. רק מי שיהיה מצורף, בוטח בשם ומחזיק בו, מאמין בו למרות כל מה שהוא יראה, הוא יראה דברים איומים ונוראים, איומים ונוראים. השואה זה דבר קטן לעומת מה שיהיה. אין מה לעשות, רוצה לנצל, יעסוק בתורה, בגמילות חסדים. שני אלה החבלים שבהם הוא מחזיק, אי אפשר עליו. ייפול מצדך 1,000 ורבבה מימיניך, אליך לא ייגש. אתה יכול להיות בין 11,000 איש, כולם ימותו ואתה תישאר עומד, לא יקרה לך כלום. מתי? אם אתה תחזיק בשם, בתורה ובגמילות חסדים. גם יהיה לך קביעת עתים לתורה, וגם תעשה חסדים עם בניו בשביל לקרבם לאביהם שבשמיים. אם תחזיק בשני הדברים האלה ותעשה אותם, הקדוש ברוך הוא ידאג שלא תיפגע. מי שלא, חשבון שלו. לא תגידו לא אמרו, לא תגידו לא כתוב. כתוב, לא אני אמרתי, נתתי את הפרקים, תבדקו לבד. זאת אומרת, התסריט ידוע. אומות העולם הצרו לישראל 2,000 שנה בגלות, הרגו בנו, שחטו אותנו, רדפו אותנו, שרפו, עינו. מה לא עשו לנו אומות העולם ב-2,000 שנה גלות? לקדוש ברוך הוא יש חשבון פתוח איתם, הוא יסגור אותו. אבל אנחנו צריכים את חכמים שנהיה ראויים, ראויים, ראויים. ושלומת רשעים תראה, צריך להיות ראוי לזה. אז לכן מי שרוצה לנצל, ומי שרוצה לזכות, צריך פשוט מאוד לעשות את זה, זהו. אומר הקדוש ברוך הוא, שובו אליי, ואשובה אליכם. שובו אליי, ואשובה אליכם. מה זה רע להתקרב לקדוש ברוך הוא? אבינו מלכנו, כל העולם שלו, מה שהוא רוצה הוא עושה. מה הקושי? לעשות כמה מצוות? ולקבל עליהם שכר בעולם הזה וגם לעולם הבא? מה לא טוב? מה יש יותר טוב? אז למה לא? והוא דופק, והוא דופק,
הוא דופק יותר חזק ויותר חזק. חירש שומע. אז למה לא מבינים מה הוא אומר ומשתנים לטובה? למה מותחים את הקפיץ יותר מדי? אתם יודעים, קפיץ שמותחים אותו בסוף משתחרר. כשהוא משתחרר זה הרבה יותר כואב. אז למה צריך לעשות את זה? מה הבעיה? הבעיה להניח תפילין, לשמור שבת, לשמור כשרות, טהרה, מה יש בזה? זה איסור, זה מצווה. אז למה לא לעשות? פשוט מאוד. אנשים לא רוצים לזכות. מה שאמרנו בהתחלה, הקדוש ברוך הוא נותן, מסביר, דוחק, עוד הבנה, עוד הסברה, ובן אדם מחכה. מה אתה מחכה? מה אתה מחכה? שאתה לרדוף אחריך? אלה הדברים, יהודים יקרים, למי שיש שאלות, אשמח לענות. גוג ומגוג יהיה בכל העולם כולו ויגיע לישראל, including everywhere. אף אחד לא יברח, אף אחד לא ימלט. אדרבה, כתוב בספרים הקדושים שאומות העולם יצרו ליהודים שנמצאים בארצות ויגרשו אותם משם. וכתוב ש90% רחמנא ליצלן ימותו במדבר הגויים, במדבר העמים. מה שאת רואה היום אנטישמיות זה אפס אפסים לעומת מה שיהיה בשעה שהעולם מתלקח. מה? הכי בטוח זה בתורה ובמצוות, איפה שלא תהיה. אבל אם בן אדם לא מחזיק בתורה ובמצוות, אין מה שיגן עליו. הזכות היחידה שאומר לנו הקדוש ברוך הוא, להחזיק במעוזו, בתורה ובמצוות. אתם מחזיקים בי, אני מציל אתכם. את ילדה, יש לך אבא, הוא לוקח אותך ביער. הוא אומר לך, אל תעזבי לי את היד. אם לא תעזבי לי את היד, אני אוביל אותך בבטחה. אם תעזבי את היד, את תהיי הפקר לחיות טורפות. יש סיבה לעזוב את היד של אבא? יש לך אבא בשמיים, הוא מודיע לך מראש מה יהיה. הוא אומר, חיות טורפות כל העולם. תחזיקי בי, אני שומר עלייך. תעזבי אותי, את אחראית.